הנה פרופסור זאב גריס, יושב ראש מערכת אתמול, לקרוא את נימוקי ועדת הפרס שהחליטה להעניק את הפרס לעמית הררת. בבקשה. ברשותכם, אני כבר הגעתי לגיל שבמקום ביפוקל יש לי משקפי קריאה, אז אני לא רואה אתכם. אני רואה אבל את מה שאני קורא. כמה מילים קצרות לפני שאני אקרא את הנימוקים. בפגישה שעשינו בבניין ההנהלה, שאל יעקב יניב ותמיד שאלה שהתשובה לא הייתה בדיוק ממין השאלה, האם זה גם מגיע לילדים ובני נוער, אז בנו אמר שמגיעים זוגות צעירים ילדים. לדאבוני, והקהל היושב פה יודע, היום אומנם ישנה מערכת שלח בבתי הספר, יש תנועות נוער שקצת חיות, פחות חיות, יותר חיות. ההוצאה לטיולים של בני נוער שהייתה מפעל גדול של תנועות הנוער החלוציות ואחר כך של רשת בתי ספר השדה היא מאוד מאוד ירדה, ותודה לאל יש את הפעילות הזאת. אני חייב להגיד עוד משפט לפני קריאת הנימוקים. שלושה אנשים שנתנו להם את הפרס הם אנשים שעיקר עיסוקם הוא ידע ארץ ישראל. הראשון היה אלי שילר, שהוא הקים את הוצאת אריאל, והוא אוטודידקט, לא גמר אף פעם תואר, הוא גם בכלל יוצא נגד האקדמיה בכל מקום. אנשי האקדמיה אוהבים אותו כי אי אפשר בלעדיו. וילד ניצול שואה שבנה מפעל לתפארת בחוברות אריאל שלו, שמשמשות מדריכים ומשכילים כבר עשרות שנים. אחריו קיבלו שני אנשים, יהודה זיו שיושב איתנו, אחד מהסיירים עוד בדור הפלמ"ח ושהוביל טיולים והוציא חיבורים וכותב לנו לאתמול בלי סוף על מקומות וחבר ועדת השמות הממשלתי. ואחרון יוסי פלדמן, שמי שמכיר אותו זה יוסי הערבי שההולך תמיד יחף, שהוא הקים את בית הספר השדה הראשון בעין גדי. אני חייב להגיד, הזכרתי את כל האנשים האלה כי לראשונה אנחנו נותנים פרס לאדם שיותר קרוב לשנות ה-50 שלו מלשנות ה-80 וה-90 בהקשר הזה. אז בפרסים הקודמים חששנו שאם חלילה תיפול פה פצצה כל זקני אוהבי ארץ ישראל ייעלמו במכה אחת. עכשיו אין חשש כזה. רבותיי, אלה נימוקים. אני חשבתי בהתחלה לדלג קצת, אבל אני חושב שהפתיחה היא חשובה. מר עמית הררת, יליד 1967, הוא בהכשרתו אח מוסמך שהתמחה בגריאטריה. במשך שנים רבות עסק בתחומים שונים הקשורים ברפואה והתנדב לסייע בטיפול בסבלם של אנשים. בין התפקידים שהוא מילא ראוי לציין שהיה חובש בכיר במד"א ושוטר מתנדב ביחידת הסיור של משטרת מעלה אדומים. כמו כן הוא עבד כאח אחראי גריאטריה בבית אבות בקופת חולים. במקביל לפעילות זו מקדיש את עצמו עמית להנחלת הציונות והכרת הארץ. בשנת 2010 יסד עמית את המיזם החברתי עמיתים לטיולים לעידוד אהבת הארץ והכרת משעוליה. עמיתים לטיולים הוא ארגון שמאגד אוהבי לכת ואוהבי היסטוריה המתכנסים לעתים תכופות בפינותיה השונות של ארץ ישראל לסיור מעמיק. עמיתים לטיולים לא מטיילים רק באתרי ההיסטוריה והטבע המוכרים והידועים, הם מגיעים גם לנקודות ופינות פחות מטוילות ומכניסים לתחומי התעניינותם גם נושאים שבדרך כלל נזנחים. עמית הררת הקים ארגון שפועל ללא מטרות רווח והמשתתפים אינם משלמים עבור השתתפותם בטיולים ובהרצאות. כמו כן הארגון פועל ללא אג'נדה פוליטית או דתית, לבד מקיום מטרותיו להכרת הארץ. הארגון זוכה לפופולריות רבה וכ-8,000 איש בממוצע משתתפים בכל שנה בפעילויותיו. המשתתפים הם מכל הקשת באוכלוסייה, והסיורים והפעילויות מהווים מפגש וחר להיכרויות ולחיזוק קשרים בין אנשים משדרות שונות בעם. לאורך 8 שנות פעילות הארגון תרמו מזמנם ומידיעותיהם למעלה מ-100 מדריכים, ובהם גם מרצים באקדמיה וחוקרים שהפכו את הטיולים לחוויה מחנכת ומעוררת חשיבה. מה שמאפיין את עמית הוא אהבתו לארץ ופעלו להעמקת ידיעת הארץ, הן בנופיה והן בהיסטוריה שלה. על כל אלה מצאה מערכת כתב העת אתמול את מר עמית הררת, ראוי לקבלת פרס אתמול לשנת תשע"ח. אני לא אקריא את שמות כל חברי המערכת, לא ליגע אתכם. על המכתב חתום יעקב יניב, מלכה יד בן צבי, פרופסור זאב גריס, יושב ראש מערכת אתמול, ומרווה בלוקה, עורכת אתמול. שיהיה הכל בטוב.
עמית, אנחנו מזמינים אותך. האם אפשר לקבל חלק מהמחיאות גם לזה ולי? אנחנו עוברים למצגת, מי מביא לכם? מי? ראשית חשוב לי להודות לכמה אנשים ונפתח כמובן בפרק התודות לשלושת המרצים דוקטור אסף זלצר, פרופסור תמר הרמן דוקטור לוי שי ושהביא לנו את יהודה זיו אשר החדירו לנו שההליכה בשבילים היא שמחברת אותנו לארץ ישראל בנימים וברגש לפרופסור זאב גריס, ראש ועדת הפרס אתמול, ולכל חברי צוותו אשר זיכו אותי להיחשב כאדם המסוגל להנחיל לאזרחי המדינה את תולדות עם ישראל מתוך אהבה גדולה לרגבי אדמתה. למרווה בלוקה, עורכת אתמול אשר ליוותה אותי מאז ההכרזה והפיקה את הערב האיכותי שחווינו. ליעקב ניב, מנכ״ל יד יצחק בן צבי, שמוביל את המוסד להישגים חסרי תקדים, שבחירתי לפרס שמחה אותו מאוד, ולכל צוות יד יצחק בן צבי, תודה גדולה על קיום אירוע חשוב זה. כשירימו ידיים עכשיו בצמד, לראובן שדה ולאבישי בלובן קרץ, הצמד שהוביל את העמיתים לאורך אגני נחל שקמה ונחל לחיש, שהגישו את מועמדתי לפרס, שעשו עוד שירות גדול למען ארץ ישראל בזה שהגישו אותי למועמדות. למאמיצים עליי, דוקטור מיקי אריך שנמצא איתנו כל הערב והסיור ברחביה, פרופסור דורון בר, נשיא מכון שכטר איפה שלמדתי, תואר שני, לא סיימתי אותו. אני אעסוק בכם ולא בכתיבת העבודות. כיבדה אותנו פה היום פרופסור בשם שטרן, שהייתי תלמיד הדוק שלה בהיסטוריה, דוקטור יאל דניצון שכתב פה ספר, דוקטור אבי פיקח מירוחם, פרופסור עמוס פרומקין מהמלחם, ודוקטור צביקה צ'וק, הארכיאולוג הראשי של רשות הטבע והגנים. כמובן, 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 לשותפיי בהנהגת עמיתים לטיולים, דוקטור עמית מורן. מאיר רוטר.
שבלעדיהם המפעל לא היה נוסד ומתרומם. למשפחתי המגובשת והמחוברת לארץ, בזכות הוריי דוקטור ניסן ורחל, שהטמיעו בנו עמוק את החד משמעיות של לחיות בארץ, בארץ ישראל. לאשתי הדגולה, שגם היא רחל אמנו, לילדיי שכבר זיכו אותי בחמישה נכדים ולאחיי האוהבים. הפקת הטיולים גוזלת זמן רב. לא הייתי יכול להקדיש זמן זה ללא התמיכה, הסיוע והשקט הנפשי מאת אשתי האהובה. הפרס הזה הוא אות הוקרה גם לפועלה. את שירת ארץ ישראל אני זוכה לעבד, לערוך ולהנגיש לאלפי אנשים בשנה. הרצון העז של העמיתים להיות כל הזמן בשטח ולצבור ידע הם שגורמים לי ליזום ולהפעיל בדחיפות סיורי עומק, טיולים למטבי לכת ומיון. המטרה היא שהעם היהודי יכיר ברזולוציות צפופות את רגבי אדמתנו וכך הוא יהיה מאוהב בארץ ישראל. אני רואה חובה אזרחית לאהוב את הארץ, ממש כמו החובה האזרחית המוטלת עלינו להצביע לכנסת או לעירייה. לעמיתים לטיולים יש מותג נוסף והוא המכון למורשת ירושלים. לחיזוק החיבור בין עם ישראל לירושלים היהודית, הבירה הלאומית. אנחנו לא שוקטים על השמרים, בימים אלו אני עסוק בהפקת עוד מסע של חמישה ימים לעמיתים. המסע תוכנה לחצות את הנגב מספיר לשדה בוקר, אך מסיבות טכניות נדרשנו לעשות חישוב מסלול מחדש. במקום לנגב נצא למסע בעקבות הסנהדרין, לאורכו של שביל הסנהדרין החדש שנחנך במקבר. במהלכו נדאג להנחלת הרבה תוכן על ידי רון חרמוני להט המוביל, ומרצה אורח לכל יום. הרבה מהטיולים שלנו מוסרטים על ידי אברהם אש, המופקד על ערוץ הסרטים של עמיתים לטיולים ביוטיוב, אז כל מי שמפספס טיולים פשוט ייכנסו ותצברו משם את כל המידע. ירון בוצר ואיתי קצב ועוד תורמים שעות רבות בכתיבת סיכומים לאחר הסיורים, בחן ובעושר לשונות. אסיים במילות תודה לחברי עמיתים לטיולים, הדבקים להמשיך לחקור את ארץ ישראל ברגליים, בזכות צוות המדריכים המשריש בנו ידע ואהבה לארץ ישראל.